אפליקציית ליפה תיאטר היא אפליקציה נהדרת לגיל הרך שמאפשרת פעילות משותפת עם הילדים. אני אקליק ובואו ניכנס פנימה. האפליקציה מעוצבת כמו תיאטרון. נרים את המסך ונכיר את הליצן הקטן שמזמין אותנו להכין סיפור. אני יכולה ללכת לתיאטר סקול וכאן הוא מלמד אותי איך להכין סיפור, אבל בגלל שאנחנו מתקדמים אנחנו נלך ל-My Story ונתחיל לעצב לנו סיפור משלנו. אני מקליקה על My Story וכאן עולה המסך שוב. אני יכולה לבחור את הרקע על ידי הזזה ימינה ושמאלה. אני אבחר לי רקע של ים. אני יכולה להקליק על העננים ולבחור את מזג האוויר, את היום או לילה. הנה יש לנו כאן שקיעה, ואני יכולה אפילו שיתפטף גשם, שלג, אם ירצה. בואו נעשה לנו יום שמשי. אחרי שאני בוחרת את הרקע, אני בוחרת בצד שמאל למטה את הדמויות. אני מקליקה על הדמות ונפתח לי ים של אפשרויות. אני גוררת את הדמות שאני מעוניינת בה למסך עצמו. אני אבחר את הילדה הזאת, ואני אלך לחלון אחר, ואני אבחר גם את הפיראט. כדי לסגור אני מקליקה על החץ הסגול, ואני סוגרת את המסך. אני אזיז טיפה את הילדה, אני אקטין אותה על ידי, בעזרת שתי אצבעות, אני אגדיל את הפיראט, אני ארחיק אותו, ועכשיו אני יכולה לבחור אביזרים. בצד ימין למטה, על כפתור הסגול, אני לוחצת ובוחרת אביזרים. מה נבחר לסיפור שלי? אולי טוקי. אני אבחר טוקי. ואולי משהו נוסף שיתאים לי לפירט שלי. בואו נראה מה יש לי עוד. תיבת אוצר. אין כמו תיבת אוצר בסיפור. אני לוחצת על החץ וסוגרת גם את זה. אזיז את הדמויות, אני מכינה לי את הסצנה הראשונית. הציפור, הטוקי שלי קצת גדול, אז אני אקטין אותו. ואניח אותו על הכתף של הפיראט. אני אזיז את התיבה כדי שלא תשקע לי בים וטיפה אגדיל אותה. הסצנה שלי מוכנה, ועכשיו אני יכולה להקליט את הסיפור שלי. עוד רגע לפני, יש לי כאן אפשרויות נוספות לבחור רקע מתוך המצלמה. הוא יפתח לי את המצלמה ואבחר רקע, ואני יכולה לבחור גם מוזיקת רקע. אני יכולה לבחור את המוזיקה הזו. ואולי את זו. אבל אני אבחר כרגע ללא רקע כדי שתשמעו אותי יותר טוב. אני אקליק למעלה על הכפתור האדום של הוידאו ואתחיל את הסיפור שלי. הסיפור שלי מוגבל בזמן, יש לי זמן קצוב לספר אותו, ותוך כדי הסיפור, תוך כדי תנועה, אני מזיזה את כל הדמויות. פעם אחת, בלב ים, חי לו פיראט גדול. תוך כדי הסיפור אני מזיזה את הדמויות. לפיראט היה טוקי. הטוקי היה סקרן מאוד. הוא ראה לפתע ילדה חמודה והתיישב לה על הראש. אני עוצרת את הסיפור על ידי הקלקה או על פוז או על סיום סיפור. אני אקליק על פוז ואני אוכל עכשיו להוסיף עוד דמות. אני אוסיף לי סוס ואחזיר אותו. אני אקטין אותו קצת ואשים אותו על האי המרוחק. לא, בעצם פה. אוקיי. אחרי שעשיתי את זה, אני לוחצת למעלה, מקליקה על ה-V, אני ממשיכה בהקלטה. יופי של סיפור לימור, נעשה V. פעם אחת, בלב ים, חי לו פיראט גדול. אני רוצה להציג סיפור שיצרה הבת שלי בת השלוש, נועה מעבה. תוכלו לראות איך אפשר בעזרת האפליקציה
לעבוד על התקדמות ביצירת עלילה. בואו ניכנס לסיפור. פעם היה סוס, וקוראים לסוס ביגלי. ודורה אהבו אותה, ואותך אהבו אותך. אהבו אותם? מי אהב אותם? הם, אי, והוא, ואי. תזיזי אותם. יום אחד, מה קרה יום אחד? הם היו עצובים. למה הם היו עצובים? ככה אני עוצרת סיפור ביחד עם הבת שלי. אני מאוד נהנית לראות אותה מתפתחת, מרחיבה אוצר מילים ובעיקר יוצרת. זו אפליקציה נהדרת ליצירה ולפיתוח הדמיון.